למשחק הזה, המשחק הראשון במחזור ה-15 של ליגת 1-0, אנחנו נמצאים בדיוק אחרי מחזור. לוקאסן, סבורית ואולי גויאגון בחלק האחורי, אנחנו נראה את זה מיד בהתחלה. גלוך, פרץ, ריקן בקישור, זהבי יובנוביץ' צריכים לספק, זלקה, בורארד ואברמוב בקישור, בחוד אלפרד וחטיב. הפועל חדרה 6-0 בסיבוב הראשון, יצאנו לדרך. בינתיים אבי ריקן עם הכדור החופשי של מכבי תל אביב על מפתן הרחבה, צהובים וכחולים, חדרה ומכבי תל אביב, ואנחנו עם ההזדמנות הראשונה ועם השער הראשון בתוך פחות מדקה. מכבי תל אביב פותחת את המשחק הזה עם שער בזק. איזה גול של סבורית שעוד לא החלטנו אם הוא הגבעה הראשונה של ריקן, בלי שזה היה... אתה אוהב את המושג הזה, שתי נגיחות ברחבה, זה גול? אני רואה את זה, זה קנדיל עם הנגיחה הראשונה והכדור הקשתי והחכם הזה של סבורית הולך אל הרשת. אתם מבינים? וכשאתה חולם על פתיחה הטובה, כן? זה מה שמופיע לך בחלום. אמרתי לך שבאת בכושר. אתם מבינים? מגן ימני מבשל למגן שמאלי את השער הראשון. יש אישור גם מעבר, ויש אישור, שער מספר 200. לא עושה בונקר, היא ספגה שער מוקדם, ועכשיו היא גם שולחת שחקנים קדימה ומנסה לחזור למשחק. אני חושב שזה פועל יוצא לתוצאה. כן, בוודאי. הסיון הזה של אלפרד. אתה רואה את הפס שלו יותר גליל, יותר עם רוגע. ריקן ויובנוביץ' לא מנצל את ההקפאה, נוגח לחוץ. סבורית, חבל שלא ספרתי את מספר המסירות מרגל לרגל. מפיבן עכשיו זה הולך לקנדיל, מסדר לעצמו מצב של הקפאה, מוצא את יובנוביץ'. איזה גול! איזה גול! בשביל להתלהב מהגול הזה צריך לראות את כל המהלך מההתחלה, לספור את המסירות מרגל לרגל, עם הקפאה, עם בישול שני במשחק הזה של... ונגיחה של יובנוביץ', שער מספר 8 שלו, 2-0 למכבי תל אביב. רצית נר שני של חנוכה? הנה, קיבלת אותו. כן, רציתי שהכדור יגיע לצדדים, שמשם אתה יכול להכניס כדורים מסוכנים. ויובנוביץ', איזה כדור מוציא מהראש, כמו ביתה מהאוויר, תראה איזה עוצמה הפעם. הוא עולה מצוין, שם את כל הגוף ונוגח את זה חזק. אבל ההגנה של חדרה, איפה השמירה עליו? לפני 3 דקות, מאותו מקום, כמעט אותו כדור, הוא נגח חופשי לגמרי, רק שהוא נגח לא טוב. וזה קורה בדקה 25. גיאגון, איזה כדור נהדר. יובנוביץ' מגיע, רואה את זהבי, מייעד את הכדור הזה, זהבי לחוץ. חטיב, יש שריקה של פוקסמן, הכדור יהיה של הפועל חדרה, ויהיה כרטיס צהוב לשחר פיבן. פרץ נשאר בשער, כמעט גם סופג, אבל הכדור הזה לא מדויק ויוצא לחוץ. מצב טוב. נכון. מצב טוב, איתו לוי. אומרים שאתה לקחת לו את החולצה, את השמונה שלו, אתה לקחת. מדויק, זה לא מדויק, כי זה עבר דרך ירון עוז. נכון. גלוך בתוך הרחבה, מכין מצב, הנה השלישי, רצבי מספר 7 כובש, שער מספר 7 שלו בעונה הזאת, ומכבי תל אביב מסיימת מחצית אדירה עם 3-0, מלהיב, משכנע, שער מספר 14 העונה בשנה הזו. זהבי, תראה את הביצוע. רצינו גלוך, קיבלנו גלוך, כי זה מבצע של גלוך. תסתכל איזה סיבוב גדול, איך הוא נכנס, נותן את הרוחב, וזהבי בשער זהבי של נגיעה, בלי התחכמויות, בלי הסתבכויות, נוגע פנימה. אמרת מחצית אדירה, אני הייתי יותר מדייק ואומר מחצית סופר יעילה. כל מה שמכבי תל אביב הגיע אליו הפך להיות שער. היא לא הגיעה להרבה הזדמנויות, אבל במקומות שהגיעה טוב לרחבה היא סיימה כמו שצריך.
והפכה את המחצית הזאת למחצית יעילה בצורה כמעט מושלמת. צהוב שני, שחר פיבה ישאיר את מכבי תל אביב בעשרה שחקנים, כי בעצם הוא לא מרחיק אותו בכרטיס אדום שעבר יכול להתערב, זה כרטיס צהוב, וצהוב שני יש לו פירוש אחד. כן, אבל אני שואל שאלה אחת, לבבידי עשה את אותו דבר לאוסקר, מה, להפקיע שער והקבוצה השנייה פתאום בעשרה שחקנים? יכול לשנות לך את הכל. אבל בורר זה לא מדייק בביתה שלו. זמן של הפציעה בתוך תוספת הזמן של המחצית הראשונה. עכשיו הוא שורק את השריקה האחרונה של המחצית. מחצית אדירה של מכבי תל אביב. מול הפועל חדרה, פעם שנייה זה נגמר מול הפועל, מול מכבי בני ריינה, 5-0, ועכשיו זה קורה בפעם השלישית. יש חילוק במכבי תל אביב, ניר ביטון עומד להיכנס, ואנחנו רוצים לשמוע את זה מרענן ברנובסקי. כן, אז ולדניביץ' נאלץ לעשות חילוק בגלל ההרחקה, ניר ביטון ייכנס עכשיו למשבצת שאותה פינה שחר פיבן. את ניר ביטון, ופחות שחקן בקישור, מוטי וניר. כן, אבל אני רואה שמכבי עוברת לקו 4. בורר מוכשל. יעלה ויבוא עוד כרטיס צהוב. הפעם זה הולך לקנדיל. אבל דווקא אהבת את המשחק שלו, נכון? כן, אני חושב שהוא חלוץ מסוכן מאוד. תנועה טובה, עוצמתי, יודע לשמור טוב על הכדור. אולי הוא לא... אתה יודע את מי אני לא רואה עומד ונותן הוראות? את אסף נימני. בשעה שאיביץ' הולך וחוזר ברחבה שלו, אסף נימני כנראה אני לא יכול לראות מה העמדה הזאת שהוא יושב, אבל תכף אנחנו בודקים את זה. כן, על העבירה על ריקן לדעתי כאן, עם הרגל הגבוהה הזאת, שים לב, הרגל הגבוהה הזאת שפוגעת, הוא מוציא לו אדום. האם אנחנו נהיה... כן, כרטיס אדום! כרטיס אדום! סיטבון ישאיר את חדר. בוא נראה מה היה פה, כי מי שספג את הצהוב זה בסוף השחקן הזה של... אז שרן יני נכנס במקומו של מאור קנדיל, ומיד עם הפציעה הזאת של אבירי כאן מוזק, גם גבי קניקובסקי שערך ממש חימום לא יותר מדי ארוך. זה אפילו לא קורה בכל עונה, אחד מגדולי שחקני מכבי תל אביב בכל הזמנים הגיע כאן לצפות, תפס משחק טוב עם מכבי תל אביב. מחצית נהדרת שהסתיימה עם 3-0, זוהי התוצאה גם עכשיו כשאנחנו קרבים אל הדקה ה-70. אוקיי, בינתיים יהיה כאן חילוף, אנחנו רוצים להיות איתך נטע לוינסון. נראה שבעיקר הוא לא רוצה להירטב בגשם, זו עיקר הסיבה. בהפועל חדרה מנסים לחזור למשחק, אבל נראה שאיבדו פה מזמן את האמונה. גיא גול! הנה הפרפה של המשחק הזה! הנה הכינוח של המשחק הזה! 4-0 למכבי תל אביב! איזה גול! איזה יופי של גול! משחק באמצע, הוא כל הזמן בורח לקו השמאלי כדי לקבל את הכדורים, נכנס מצד ימין פנימה, חותך, בועט חזק לפינה הרחוקה, שער יפה, מבצע אישי נהדר שלו. מכבי תל אביב הראתה לנו בדקה הראשונה שהיא הולכת לעשות את המשחק הזה היום, משחק קל. עכשיו זה השער העשירי. לא, זה מיימון. בבקשה מוטי, קודם כל דור תורג'מן הצעיר מחליף את יובנוביץ', חילוף שתוכנן ובוצע. אייל גולסה היה אמור להחליף את דור פרץ, השלט 42 כבר הונף,
אבל מאמן השוערים קלפקיס היה מאוד מאוד חד מהספסל, וראה שגיאגון מחזיק את שריר התאומים, והנה אתם רואים השינוי. סבורית. הרעיון היה לגמרי לא רע, ביצוע פחות. גם אם לא בישל, אבל היה מעורב בהרבה מהלכים של מכבי תל אביב. הנה כדור שהלך למסגרת, ולפקוביץ' מכיר. הילד המוכשר הזה, פעולה נהדרת, איזה טכניקה, איזה סיבובים על המקום, הפעיטה בסוף, אבל תדע לך שמי שמאוד מאוד... אזכירים לכם שתי הקבוצות בעשרה שחקנים. והנה, הנה, הנה, החמישי. של המגן הימני. שרן ייני כובש את השער. 5-0 למכבי תל אביב. ואם באמת, באמת, מישהו צריך היה לתת את הריבה מעל הסופגניה, שרן ייני. לא עלה הרבה מהרגע שהוא נכנס לתקוף, אבל הפעם הוא מתגנב לו שם ומקבל את הכדור הזה, גח אותו פנימה, ערן זהבי רושם לעצמו גם בישול במשחק הזה. קניקובסקי גם מחכה לכדור, אבל שרן ייני רעב, והוא זה שמגיח מאחור, מכניע את לפקוביץ' בפעם החמישית. השופט שניהל את המשחק הזה והניף שני כרטיסים אדומים, אחד לכל צד, סוגר את המשחק הזה עם 5-0 למכבי תל אביב, אחרי 3-0 במחצית, 5 כובשים שונים, תצוגת כדורגל נהדרת. מכבי תל אביב נצמדת למכבי חיפה כדי נקודה אחת ל...